חזק מאוד. צריך קצת לנשום אחרי כל ה... גם אם היום אני אבוא ואני אשב עכשיו, לא יודע מה, מישהו שתומך במפלגה הזאת, ואני אעשה וי על כל אחד, בזה אתה צודק, בזה אתה צודק, בזה אתה צודק, בזה אתה צודק, ואני אגיד לעצמי בראש, שמה? הם צודקים. אני אגיע לקלפי, אני לא שם את הפתק שלהם. כן. שמה מוזר, אבל פתאום חשבתי על הסיטואציה שאני נכנס לקלפי, ואני שם את הפתק של אמת במעטפה, ואמרתי, אין מצב, אני פיזית מרגיש שאני לא מסוגל לעשות את הדבר הזה. ואני לא מבין למה. זה לא עובר בציר רציונלי. זה לא קשור למחשבה, זה לא קשור לשכנוע. יש תחושה שזה חטא. זה הפך להיות משהו שהוא לא ייצוג של דעה, זה הפך להיות משהו שהוא כל כך הרבה יותר עמוק. זה השתייכות אסורה. איך זה יהיה אם אתה תגיד בציונות הדתית, או איך זה היה בתור מתבגר, אם היית בא לישיבה שלך והיית בישיבה אומר, אני מצביע אמת. מה היה הדין שלך אז? זה היה הכלל אפשר לחשוב על האפשרות להגיד דבר כזה? לא. אבל די, אני כבר לא נער. כן? אנחנו כבר לא ילדים. יש משהו בהשתייכות שלך, שאתה התפתחת בתוך חברה, שהזהות שלה היא גם תצביע למפלגות האלה. אף אחד לא יודע שאתה לא תצביע. זהו, אף אחד לא יודע. אבל אתה יודע. וכשאתה יודע, אתה מאבד מבפנים את חוויית השיוך לקבוצה שנותנת משהו שמרגיע חלקים בפחדים מאוד עמוקים בקיום שלך. כי זה לא שאלה קטנה של איזה פתק, זה שאלה של מי אני. וזה לא עובד בציר הרציונלי, ולכן עוד טיעון ועוד טיעון ועוד טיעון, ולכן גם הספינים עובדים כל כך חזק, כי אנחנו מגיבים לאזורים שהם הרבה יותר רגשיים. אתה יודע, אחרי רצח רבין, קראו לי שני דברים. קטע שאני פותח את זה עכשיו, אמיתי לגמרי. אני זוכר ששמעתי שרבין נרצח, הייתי אז בישיבה. זוכר שסיפרו לי, ואני זוכר את זה, יושב ובוכה. בוכה, בוכה, בוכה. ואני הייתי הלכתי לכל ההפגנות נגדו. אני הייתי בהפגנות וזה. אבל אתה יודע, זה כאילו היה, כי הולכים להפגנות, כי זה היה מאוד אידיאליסטי. ופתאום אני זוכר שהוא נרצח, אני זוכר מה שיושב את עצמי ובוכה. פחדתי שהולך להיות... מלחמת אחים. הייתי בטוח שהולך להיות מלחמה בינינו. וגם איזו תחושה של כאילו, what the fuck, כאילו לא זאת הייתה, לא לשם, זה בכלל לא היה דיבור, לא לשם הכיוונו. ואחר כך באנו לכיכר רבין, אתה יודע, לסנרות, היה אז נוער הנרות וזה, הייתי אז בכיתה י' א', וסילקו אותנו משם. וואו. אמרו לנו, תעופו מפה, חבורה של רוצחים, תעופו, רצחתם את זה, ואני זוכר את עצמי עומד ואומר להם, תירגעו, זה לא... פשוט תעיפו אותנו משם. וזה שיקי, אתה יודע, זה פגע בי. גם אני ברצח רבין, בדיוק לא פחות מהם כמה שזה נשמע מוזר, גם אני איבדתי אבא. אז מה אם לא הסכמתי עם אותו אבא? ואני זוכר אחר כך שאני, היה לי כמה פעמים שתפסתי טרמפים, אני זוכר שפעם מישהו עצר לי, עשה לי ככה, והמשיך לנסוע. וכל מיני חברים שלי אחרים שסיפרו לי, זה היה אז, אתה זוכר את התקופה הזאת, אני לא יודע, מה שזוכר חוויות כאלה, ולא היה את האפשרות הזה שאמרו לי, אתה יכול לא להסכים איתנו וגם להיות נגד הרצח הנורא הזה, או שאתה נגד הרצח ואתה איתנו, ואם אתה לא איתנו אז אתה בעד הרצח. זה נשמע שאתה חווית שם דחייה שאין כמותה. איבדת אבא ואיבדת אח, באותו אירוע. מאחר שהתחילו קרבות בין הילדים אחרי שאבא מת, כבר לא כל כך באמת נותר מרחב לגיטימי להתאבל, וחלק מזה זה שמיד נוצרו שאלות של מי השם. רגע, בוא, במקום לדבר מי השם, בוא נדבר מה כואב לנו. אולי זה קצת מבולבל לי, כי אני קצת פותח את זה פעם ראשונה, אבל זו תחושה כזאת של זלזול, כן. שמזלזלים בך. אין את היכולת להכיל את הגם וגם. אני חושב שבאיזשהו מקום זה גם, זה כאילו ברגע שאני אקח ואשים את הפתק שלהם, זה כאילו הם ניצחו אותי. כן. הם כאילו אומרים, הנה, אתה רואה? אתה איתנו, ואתה מבין מה אני כאילו? ואני לא. אני אשם על זה שאני נאבקתי על דעה מסוימת שאני האמנתי בה. ואז כאילו אני כל פעם מרגיש שמזכירים את הדבר הזה, אז אומרים, הנה, זה אתה. וזה לא אני, זה לא קשור אליי. אני רוצה לשאול אותך שאלה שהיא שאלה מעצבנת של אנשי טיפול.
יש מקום שאתה מרגיש השם? ואל תענה לי מהר. תן לעצמך שנייה עוד לחשוב על זה. יש מקום שאתה מרגיש השם? תראה, אני יכול לענות לך על זה, כי זה אני שואל את עצמי את זה הרבה פעמים. בדיעבד, הייתי עושה דברים אחרת. הייתי אולי מתנהג בצורה אחרת בהפגנות, אולי בדיעבד הייתי הולך אולי, לא הולך להפגנות מסוימות וכן הולך לדברים אחרים, אבל אז, כשהייתי בדברים האלה, באמת לא חשבתי שהדברים האלה יכולים להוביל לדבר הזה. בלך עכשיו תנסה להסביר לך, לא, אתה כן השם. אני מסביר לכם שהדברים שבאתי ואמרתי, הם היו מזעקה שהרגשתי שאנחנו הולכים לסכנת חיים. שהרגשתי שאם עכשיו מביאים רובים למחבלים, הרובים האלה יירו בנו, וגם הפיגועים וכל הדברים האלה, אנשים התפוצצו ברחובות, אנשים פה מתו, אנשים פחדו לעלות על אוטובוסים. זה לא סתם. דבר ראשון, אני שומע בתוך מה שאתה מתאר, שיש לך אשמה. לא אשמה ברצח, אבל אשמה בזה שאתה היית שותף לקבוצה, אם אנחנו מדברים על שיוך קבוצתי, שממנה יצא מישהו רוצח. קחת אחריות, שאני הייתי חלק ממשהו כזה, זה לא תהליך קל, והוא עוד הרבה יותר קשה באזור שמישהו תוקף אותך מבחוץ. אבל אני לא פגעתי באף אחד. רגע, רגע, ועדיין, זה שייכות לקבוצה. אתה יכול להזדהות מאוד עם השייכות הזאת כשמישהו מביא מדליה. אתה אומר, יאללה, ישראלי, ומדליה, אני שייך לזה. כשזה משהו שלילי, זה נורא קשה. אנחנו צריכים דבר ראשון להגיד, ידינו לא שפכו את הדם הזה. אנחנו צריכים להתרחק מזה, כי זה הדרך שלנו לשרוד. אבל להישאר בעמדה כל הזמן כועסת, זה גם לא משרת לטווח ארוך. אתה מגיע למקום יותר שלם, כשאתה מצליח לנהל דיאלוג עם מי שאתה חווית פגיעה ממנו. אני שואל אותך באמת, ברמה אמיתית, אתה מרגיש שאתה רוצה לאחות את הקרע הזה? בתוכך, כי אתה... חד משמעית, כן. מאוד רוצה. לשאלת הקלפי שלך מתנקז כל הכאב הזה. כי כל אחד כמוך, כמוני, כמו כל בן אדם שעושה צדק כזה, שמצליח לדבר בתוכו בין החלק שהוא ימני לחלק שהוא שמאלני, שכולנו יש בנו גם וגם. כשהדיאלוג הזה הוא יותר רחב, אז השיח הציבורי יוכל להיות שיח שמחזיק הרבה יותר מורכבות.